היי, אני סיוון מצוב. O teu sorriso era assim quando olhavas para mim. ואני הולכת לעשות לכם היום סקירה משיעין, סקירה נוספת. אני יודעת שלא מזמן עשיתי סקירה, אבל רציתי הפעם לבדוק לעומק עוד קצת בגדי ים שלהם. לפני שאני מתחילה את הסרטון, אני רק רוצה לומר שאני מעלה הרבה יותר דברים לאינסטגרם הפעם, ואני מתחילה קצת להיות יותר פעילה. הייתה לי תקופה שלא הייתי פעילה הרבה, רק בסטורי, בסטורי אני תמיד פעילה אבל. אז אתם מוזמנים לעקוב אחריי באינסטגרם, גם בטיק טוק אני מנסה כל מיני דברים חדשים, ולא לשכוח לתת לייק לסרטון הזה, ולעקוב אחריי ביוטיוב, כי זה ממש ממש יעזור. ולמי שיודע, אני ממש משתחררת, ואני מתכננת להעלות לכם הרבה יותר תוכן, ולעשות הרבה יותר דברים מגניבים, ואם הקורונה תיגמר, אולי גם נעשה מפגש, וואו, בכם לא אמרתי, לא חשבתי שאני אגיד את המשפט הזה. אז אני כבר פתחתי את החבילה, כי רציתי הפעם כן לשתף אתכם בדברים שאני חושבת על הדברים, מה? בואו נתחיל בבגד יום בבגד יום הראשון שיש לי פה. יש לי כמה סטים, ויש לי כאן משהו אחד שהוא לא בסט. אז בגד ים הראשון הוא מידה שמאל, כל בגדיים שהזמנתי הם מידה שמאל. זה החזייה שלו, זה נראה כזה טיי-דיי, זה די מגניב, זה כזה חצי-חצי, והיא חזייה מלאה. והתחתון, תחתונים, לא יודעת אם זה תקין לומר תחתון, שנראה ככה. אז ממש עוד מעט תוכלו לראות איך זה נראה עליי, אולי אני פשוט אשים את זה פה כמו ששמתי בסרטון הקודם. אני כן אוהבת את התחתונים, אני אוהבת את הסטייל של הטיילה, אני אוהבת איך שזה נראה. החזייה טיפה קטנה עליי, אבל זה שמאל וזה עוזר לזה להחזיק. הבגדים השני קצת יחזר אותי, אני חייבת לומר, אני ציפיתי ממנו להרבה יותר, ואני מיד אסביר למה. אז אלה התחתונים, הם נראים ענקיים, אבל זה שמאל, הם פשוט אמורים להיות כזאת גרסה גבוהה. אלה התחתונים, זה צבע מהמם, כאילו אין לי... צבע זה מהמם. כמו שיש לי מהסרטון הקודם רק בלבן, והחזייה היא שונה, היא נראית ככה, זה מהחזיות האלה שככה נסגרות. הבעיה היחידה בבגד ים הזה, הוא כן דווקא יושב לי סבבה על החזה, למרות שהחזה שלי אמרתי קצת יותר גדול משמאל. הבעיה היחידה זה שוב, זה הכתפיות, הן לא מחזיקות מספיק חזק. לא יודעת למה, אני דווקא בבגדי ים הקודמים של שין שהראיתי לכם בסרטון, מתתי עליהם ברמות, ואלה טיפה יחזבו אותי. הבגד ים הזה מדהים, שלא תבינו אותי לא נכון, אבל הוא יכול להחזיק לי את החזה קצת יותר גבוה. קצת יותר חזק והוא לא עושה את זה. בגד ים הבא, הוא ממש, הוא הבגד ים האהוב עליי שקיבלתי. הבעיה היחידה שזה מידה שמאל, כמו שכבר אמרתי, שזה טיפה קטן לי על החזה, אבל זה בגד ים שמחזיק מעולה, הכתפיות שלו טובות, והוא מהמם. ככה הוא נראה, זה הסטייל שלו, ממש תוכלו לראות איך הוא נראה עליי, וזה הסטייל של התחתונים, שזה גם, הסטיילים של כל התחתונים זה... לא תחתון שממש מסתיר, זה תחתון כזה, סוג של טנגה כזה, קצת אפילו חוטיני. כמו שאמרתי לכם, אני פחות מתחברת לזה, אבל זה התחתונים שניסיתי פה בבגדי ים, וזה סבבה לגמרי, ו-do what you want, girl, ואם בא לך לשים מכנסיים על התחתונים, do it. והדבר הבא, זה לא בגדי ים, לא. אתם יודעים מה, נסיים עם הבגדי ים, ואז נעבור ללא בגדי ים? עכשיו, אני חשבתי שזה מגיע עם שני חלקים, ואז גיליתי שקניתי one piece, ולא two piece. אז... זה, חייבת לומר שזה צבע מהמם, הבגד ים הזה אחד היפים, רק אני צריכה למצוא משהו שילך עם זה למטה, איזה בארם יפה או משהו בצבע שחור לבן. אז בעיקרון, כמו שאפשר לשים לב, זה ממש ממש גבוה מאחורה, וכשהחזייה, כשהמאחורה של החזייה הוא גבוה מאוד, סימן שזה לא מתאים, וזה לא מתאים לך להיקף, וזה לא מתאים לך לחזה, ולכן אני לא כל כך ממליצה לקחת מידה נמוכה ממך, אם את חושבת שזה סט. עדיף שתקחי קצת יותר גדול אפילו כשזה יתאים לך לחזה. הדברים הבאים הם לא בגדי ים ואלה שמלות, כי אני מנסה לאהוב שמלות לאחרונה, מה? אני מנסה ללכת עם יותר שמלות. זאת נגיד שמלה משין מהסרטון הקודם, למי שמעוניין, היא מהממת, ובדיוק העליתי תמונה איתה לאינסטגרם. מוזמנים ללכת לראות ולתת לי לייק אם אהבתם. אז זו שמלה פוקה דוטס, והיא פשוט צמודה, והיא מהממת, כאילו אתם ממש יכולים לראות את זה פה. הבעיה היחידה זה שהיא... לא adjustable, ככה שאם זה קצת נפרו לכם, אתם לא יכולים להרים את זה, אלא אם אתם מציירים את זה או משהו, או גוזרים את זה וקושרים מחדש, שזה יכול להיות רעיון מגניב לגזור את זה ולקשור לבד. השמלה הבאה עניינה אותי, אבל כשמדדתי אותה פחות אהבתי אותה, אבל אולי בגלל שאין לי פשוט חזייה או משהו שיתאים עם זה. זאת שמלה שהיא כאילו הולכת ככה, זה כזה כאן, כאן הראש נכנס, ואז זה כזה one shoulder off. היא בצבע ממש מעניין, בחרתי בצבע הזה כי חשבתי שזה יהיה מגניב.
אבל אני לא כל כך בטוחה לגביה, ואני לא כל כך סגורה אם אני אוהבת אותה. אוקיי, השמלה הזאת היא הדבר הכי מגניב ביקום שראיתי, והיא מתאימה ליציאה, היא מתאימה לחתונה נראה לי, לא יודעת, היא ממש ממש יפה. והבד שלה ממש חזק, כאילו זה בד סטרצ'י כזה, שימו לב, וחזק, שזה ממש מגניב וממש מרגיש איכותי. זאת השמלה, ככה היא נראית, בדוק אתם מכירים שמלות בגזרה הזאת. היא פצצה עולמית בערך, ויש לה שסע קטן כזה למטה. ושמלת ערב, כי החלטתי לבחון קצת שמלות ערב, כמו השמלה שהראיתי לכם עכשיו, היא שמלת ערב ארוכה. עכשיו אני לא אצליח להראות לכם אותה, רק שתראו אותה עליי. פשוט שמלה לנשף, לבנות שמחפשות שמלות לנשף. אז לגבי השמלה שאני הולכת להראות לכם עכשיו, זו שמלה שבדיוק דיברתי עליה, עכשיו מדדתי אותה, ואני יכולה לומר לכם שהיא מושלמת למי שמחפשת שמלת נשף, שמלה ליציאה, שמלה לכל דבר בערך. בואו פשוט תראו אותה. צבע מהמם, ואני חושבת שתמיד נחמד לנסות דברים כאלה, מקסימום מחזירים או מקסימום מביאים למישהו אחר או מצרים, כי זה גם גילים שכבר ככה לא עולים הרבה, והבד, הבד איכותי, הוא גם קצת סטרצ'י, שזה מקסים בעיניי, והוא חזק, הרבה יותר מפעם, היו להם שמלות שהן לא כאלה וואו. השמלות, השתיים האחרונות שהראיתי לכם, באיכות ממש גבוהה. בפעם הבאה, אם אני אעשה עוד שיתופים עם שיין, אז אני אראה לכם נגיד עוד נעליים, או עוד בגדי ים, או עוד שמלות, או טופים, דברים שאתם רוצים שאני אזכור כדי שאתם תדעו אם אתם רוצים לקנות את זה או לא, אז תגידו לי ואני לגמרי אקשיב. אם יש גם עוד סרטונים שאתם מעוניינים שאני אעשה, אם הם קשורים לצבא, קשורים לסטיילינג, קשורים לחיים שלי, קשורים למה שבא לכם, אז תעדכנו אותי ואני אשמח לעשות לכם את זה. וזהו. אני מקווה שנהנתם. ביי.